אני חושבת שמה שלמדנו עליו זה שהוא היה בן מאוד אהוב להוריו. הוא כנראה היה בחור רציני ובחור שרצה ללמוד, סקרן מאוד. הוא אהב מאוד מאוד ספורט, הוא אהב מאוד להיפגש עם החברים שלו. אני חושבת שהוא היה איש משפחה. אני חושבת שהוא היה מאוד כרוך גם באמא שלי וגם בילדים. וגם הוא עשה בחירה או בשבריר שנייה, עשה איזשהו מעשה שאנחנו לא יודעים להבין אותו ולא יודעים להסביר אותו עד היום. אני חושבת שלכל אחד יש את הנרטיב שלו על מה שקרה שם במינכן. אבל זה חלק ממנו שאני חושבת שאנחנו לא נדע להבין. אני ראיתי כילדה צעירה בגדים בארון של גבר, ראיתי כרית ליד הכרית של אמא שלי, ראיתי את נובע, ראיתי מקטרת טבק, ראיתי סימנים של איש שאני יודעת שהוא היה אבא שלי פעם. אני לא מספיק מכירה אותו, אני לא מספיק... אני חושבת, כבן אדם בוגר, אני חושבת שמדובר באקט כמעט אימפולסיבי, בא לי להגיד. באיזה שבריר שנייה שהגוף שלך פועל במצב חירום, הגוף פועל לפני המיינד, לפני שיש חשיבה. יש איזשהו אקט התנהגותי שבא לפני חשיבה. והוא כנראה הציל הרבה מאוד אנשים, זאת אומרת, במובן הזה הוא כנראה הבין משהו. אבל הוא השאיר את אמא שלי אלמנה, ואת שלושתנו נטולי אבא, בגיל מאוד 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 צעיר. טרגדיה מאוד מאוד קשה.